מצטרף אלינו עכשיו יושב ראש מפלגת זהות, משה פייגלין, שלום לך. שלום רב. אנחנו רואים את מלחמת ההתשה הזו שמנהל חמאס מול ישראל כבר למעלה מ7 חודשים. לאן הפעם הסבב הזה הולך? לאותו מקום. לאותו מקום שהלך צוק איתן, לאותו מקום שהלכו הסבבים הקודמים. ראי, ממשלות ישראל מאז הסכמי אוסלו, ב-20-25 השנים האחרונות, כולן, שמאל וימין כאחת, במיוחד הימין אגב, שבויות לחלוטין בקונספציות שהנחילו לנו ההוגים של ההסכמים הללו, ואת הבלבול הגדול וחוסר המוצא שיצר התהליך הזה, אנחנו חשים היטב גם מן הדרג המדיני, גם מן הדרג הצבאי. את הצלחת להבין מה שהסביר לך האלוף שישב כאן בכיסא הזה לפניי? אני לא הצלחתי להבין. הסביר פחות או יותר שיש בעיה ושצריך לפתור אותה, רק שאנחנו לא ממש יודעים איך. כן. כך, זו התודעה, כן. אלוף יום טוב סמיה שישב כאן, הדגים בחוסר משמעות הטוטלית של הדיבורים חסרי התוחלת שלו, את התודעה שבה נמצא היום, עזבי את הדרג המדיני, הדרג הצבאי. ואם אתה עכשיו יושב בממשלה, מה העצות שאתה נותן לביצוע בכל ההקשר של רצועת עזה? לפני שבוע הודיע האדון אבו מאזן, כן, הארכי-טרוריסט אבו מאזן, שהפכנו אותו לנשיא מדינת פלסטין, כביכול באותם הסכמים, כן. הודיע שהסכם אוסלו מבוטל. האם כתוצאה מכך הוא יפסיק לקבל את מזוודות המזומנים שהוא מקבל מאיתנו כל חודש? ברור שלא. אנחנו שבויים באוסלו, המלחמה היא כל כולה בינינו לבין עצמנו, אין לנו בכלל בעיה איתם, יש לנו בעיה עם עצמנו להבין שכל הרעיון של אוסלו, שהתחיל בעזה, עזה ויריחו תחילה, היה רעיון נפל, יש לבטל אותו ולגלגל את הסרט לאחור. אבל אם ברשותך, משה, אנחנו חוזרים לרזולוציה כרגע של רצועת עזה, לבלוני הנפץ ששוגרו לעבר יישובי הדרום, לשריפות המשתוללות, וגם לצורה שבה צה"ל הגיב לכל אלו, יכול להיות ששגינו, ולכן עכשיו אנחנו רואים את מטח הרקטות הזה? ברור ששגינו, אנחנו שוגים כבר 25 שנה ואומר לך מה התשובה, ויש תשובה, ומי שטוען שאין פתרון טועה. מי שטוען שאין פתרון, פשוט שבוי לחלוטין באותו כלא תודעתי, מחנה ריכוז תודעתי של אוסלו, ואני לא רוצה לחזור עוד פעם אוסלו, אבל צריך להבין שכשנתניהו רץ ולחץ את ידו של יאסר ערפאת יימח שמו וזכרו ב-96, הוא סגר את הדלת של מחנה הריכוז של אוסלו גם על הימין וגם על השמאל כאחת. כלומר, הבעיה שלנו היום היא של ימין ושמאל יחדיו, שניהם במרחב של הבעיה, לא במרחב של הפתרון. והתשובה היא, רצועת עזה כולה נכבשה במלחמת ששת הימים בתוך יום וחצי, מול צבא סדיר, לא מול ארגון טרור. יום וחצי. יהודה ושומרון כולן נכבשו מחדש אחרי הסכמי אוסלו במבצע חומת מגן, במחיר הרבה יותר נמוך ממה שעולה לנו המצב הנוכחי של 12 הרוגים, לא עלינו. כלומר, אם צהל נחוש ורוצה לנצח, הוא יכול לחסל את כל מפקדי החמאס בתוך מספר שעות, וכן, בשונה ממה שאמר חברי אפי איתם, צריך לכבוש את עזה. אין ברירה. עזה זו עיר ואם בארץ ישראל. בעזה יש רציפות יישוב יהודי כמו בירושלים.